אני לא יודעת מה איתכם, אבל לי ממש ממש נמאס מהקורונה הזה הלחץ, הבלתי צפוי, הביטולים, ה... זה קשה. הבן נדבק, הבת הייתה במיטה שבוע ימים, השכנה קראה לאמבולנס, היא הרגישה כל כך רע. זה מפחיד, זה סטרס, זה זה מבאס, כבר נמאס. ויש אנשים מסוימים, כמוני, שזה דוחף אותם ישר למזבב ולמקרר. שלום לכולם, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים ללייב השבועי ציפי לייב. וכן, היום אני רוצה לדבר על אלטרנטיבות לפנות לאוכל בזמנים של סטרס. אין שום ספק ששוקולד, או גלידה, או עוגות, או פרוסת לחם עם חמאה לאנשים מסוימים, מנחם. הוא משנה את מצב הרוח. הרבה פעמים אנשים שפונים לאוכל בזמן של סטרס קוראים לזה אכילה רגשית, כי הם נמצאים בסערת רגשות והולכים לאוכל כדי להפיג את המתח, כדי להירגע. אני דווקא לפעמים נותנת לזה איזושהי השוואה. אם יש מישהי או מישהו שמכור לסיגריות, בסדר? ומעשנת כבדה, והיא נגמלה, ועכשיו היא נכנסה לאיזו תקופה של סטרס מאוד מאוד קשה, וחזרה לעשן. אז האם קוראים לה מעשנת רגשית, או האם אומרים סיגריות ממכרות, ו... אז בזמן הסטרס היה לה כבר קשה לא לפנות למה שהיא רגילה להרגיע אותה, כי היא ידוע שהניקוטין משנה מצב רוח, והיא חזרה לעשן. ואני אומרת שיש אנשים, לא שאני לא חושבת שאין דבר כזה אכילה רגשית, זה ברור לי שיש, כן? אבל, אבל, לא כל אכילה מתוך סטרס זה בהכרח בעיה של אכילה רגשית. כי אכילה רגשית, המשמעות היא שאם עושים טיפול רגשי, זה גם יעזור לאכילה, כן? זה ייתן את הפתרון לאכילה. אנשים שהבעיה שלהם, שקשה להם להכיל רגשות, באופן כללי בחיים שלהם, הרבה פעמים באמת האוכל יכול להיות הערוץ שהם הולכים אליו כדי כאילו להתמודד, במקום באמת להתמודד עם הרגשות. אבל, יש אנשים, שזה לא העניין של האכילה, אלא המאכלים הספציפיים שמשנים מצב רוח. מתוקים, בציקים ומזון מעובד. והמזונות האלה, כן, הם משחררים חומרים במוח שגורמים לפחות לחמש דקות, לכמה דקות הראשונות, או להרגשה בפה, נעים. זה עושה את כיף, אחר כך משלמים את המחיר בריבית דריבית. אבל לאותו רגע חייבים משהו להרגיע, וזה מרגיע. המאכלים האלה מרגיעים כמו הניקוטין בסיגריות. מי שבא ורוצה או רוצה, כן, להיגמל, כן, כמו שאתם מפסיקים לעשן, להפסיק לגמל מהמתוקים הבצקים והמזון המעובד, שזה בדיוק מה שאני עושה. בתוכנית שלי בין אם זה בקבוצות של סדנת משקל בריא וראש חופשי או באחד על אחד או בזוגות נורא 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 חשוב להתחיל לאמץ הרגלים חלופיים לאוכל למזונות האלה בזמנים של מתח ויש המון מה לעשות חוץ מלפתוח חשיפת שוקולד כשיש מתח או כשיש הרבה אה, דברים לא, לא צפוי, כן, חיים לא צפויים, אכזבות, אה, תסכול, כל הדברים האלה נורא נורא חשוב למצוא ולתרגל דברים חלופיים שלא קשורים לאוכל. כי אני תמיד אומרת כאילו לאנשים שבאים לתוכנית שלי, אני קוראת להם מבורכות ומבורכים, כן, ברכה זה משקל בריא, מבורכת, משקל בריא וראש חופשי. למבורכות שלי, אני תמיד אומרת להן שגם אם הולכים בסוף כאילו בשביל להפיג את המתח לאיזה סלט ולא יודעת מה ושמן זית ומלח כאילו ולימון כי לא אוכלים מתוקים ובצקים ומזון מעובד בסוף הסלט יהפוך לשוקולד. נורא חשוב באמת להתחיל לתרגל דרכים בריאות דרכים שהם לא אוכל כדי להירגע כדי כאילו להפיג את הסטרס. דברים כמו מדיטציה, מיינדפולנס, קשיבות, תמיכה של חברות, כן, להתקשר למישהו ולהגיד, עכשיו יש אחד מהדברים שנורא חשוב, כשאני במתח, כאילו, או כשבן אדם במתח, וגם אם בגלל המתח, בא לה לאכול, תכירי בזה. נורא חשוב, במקום להילחם ולהגיד, לא, אני לא צריכה לאכול עכשיו, אני זה, ובא לי בלהלהלהלהלהלה, ואז כמובן ש... מוצאים את הראש במזווה, אז אני אמרתי, כדאי להכיר בזה, להגיד, אני עכשיו נורא מתוסכלת, והאמת, שבא לי לאכול על זה. ברגע שאני נותנת לזה שם ומקום, ופתאום זה במקום אה, ככה להגיד מה אני צריכה לעשות ומה אני לא צריכה לעשות, אז אני יכולה להפיג את, כאילו להכיר בזה, כבר יש לזה צורה וגבולות. הדבר השני זה, לזכור שאם אני מרגישה כרגע פחד, אז זה לא אומר שאני פחד. אם אני עכשיו אה, התאכזבתי, זה לא אומר שאני אכזבה. זאת אומרת, הרבה פעמים כשאנחנו מרגישות רגש, או מרגישים רגש נורא חש... כאילו חזק, זה מרגיש כאילו כל היקום הוא רק זה. זאת כל המציאות שלי. אבל אם אני זוכרת שזה לא בדיוק נכון, כן, הרגעים האלה חולפים, הם עולים ויורדים, אז זה שם את הדברים בפרופורציה הנכונה. ואז אם אני יכולה לכוון את הפוקוס שלי לדברים הטובים שיש בחיים שלי, ולכל אחד יש, אז זה כבר משנה את החוויה שלי, את העוצמה של אותם רגשות שליליים שבאים לתוכי. דברים כמו פעילות גופנית, יוגה, מתיחות, חוץ מהמדיטציה, לדבר עם חברה, לעשות חסד למישהו אחר, מרגיש נורא טוב. וזה הרבה פעמים יכול לבוא במקום לאכול. כי ברגע שאני מוציאה את הדברים מהריכוז העצמי שלי, אז הרבה יותר קל, כן? הרבה יותר קל להתמודד עם הדברים שיש בתוכי. וגם אני רוצה להגיד לכם משהו, פטנט שאני מצאתי כשאני מרגישה אה, נורא מתח. לא משנה אם זה, אם אני עצובה, אז אני הולכת לגוגל וכותבת דברי מוטיבציה כשמרגישים עצובים. בום! עולה כל מיני דברים, ותמיד תמיד מתוך המבחר שיש שם אני אמצא משהו שאני מתחברת. וידאו, פודקאסט, איזה מאמר, מי שאוהב לקרוא, מי שאוהב לשמוע פודקאסט, מי שאוהב לראות וידאו ביוטיוב, אפשר לחפש את זה גם ביוטיוב. אם אני מרגישה שנורא התאכזבתי, איך, אה, איך אה, להתמודד עם אכזבה? בום, 12 טיפים, איך להתמודד עם אכזבה. זה כאילו פתאום יש איזה תטו, כ-7 כאילו מיליון צפיות על אה, כאילו התמודדות עם אכזבה. או אה, איך... אה, Um, אם אני um, לא יודעת מה, uh, מה עוד, um, מתח מהלא נודע, איך להתמודד עם uh, פחד מהלא נודע, פחד מהעתיד, בום. אז uh, אני יכולה להגיד לכם שהרבה פעמים, זה אפילו, אני, אני זוכרת את זה כל, כל כך טוב, פעם אחת קמתי באמצע הלילה והרגשתי ככה קצת חרדתית. קרה לכם שהתעוררתם באמצע הלילה עם כל מיני מחשבות חרדתיות כאלה? אז זה קורה לכולנו. באמצע הלילה אז לקחתי את הטלפון וכתבתי ככה התמודדות עם חרדה. בום! מצאתי איזה כל מיני אה, מאמרים קטנים, קצרים, שיכולתי לקרוא תוך 30 שניות על איך להתמודד עם חרדה. וזה דברים שאני יודעת אותם, שמעתי אותם אלף פעם, אבל זה עזר. אני היום... האוכל היא לא אופציה כדי לשנות רגש. כי ברגע ש... זה קודם כל זה נורא קל ללכת לשם, כי זה כל כך אוטומטי ולא צריך להתאמץ, אז אני מבינה למה, כן? ויש אנשים מסוימים שהמוח שלהם בנוי כזה, שהאוטומט זה ללכת לאוכל. אז אפשר להכיר בזה, בא לי לאכול. ואז להגיד באופן מידע, אבל אני הולכת עכשיו למצוא... דרך אחרת להתמודד עם הרגשות שמציפים אותי. עכשיו, יש אנשים באמת שהרגשות, כל כך קשה להם להתמודד עם רגשות שמציפים אותם, שהם באמת זקוקים לטיפול מקצועי רגשי. וברור שהאנשים האלה, גם זה יעזור להתמודדות עם האוכל. אבל יש אנשים שהם עושים את זה בגלל שהאוכל הזה זה כמו הסיגריה, כן? זה פשוט אותו שוקולד, גלידה. לחם חם, אה, לא יודעת מה, פשוט אה, מפ... משנה איך שהם מרגישים. זה לא קורה אצל כולם, תתפלאו, יש אנשים שחושבים שהם היחידים בעולם, יש אנשים חושבים שכולם כאלה, לא. זה סוג מסוים של אנשים שהם נמשכים יותר לאופי הממכר של המתוקים והמזון המעובד הזה, ואז זה באמת עושה להם נעים לכמה דקות. אז הם רק מחפשים, בגלל שזה משהו שזוכרים אותו, הם מחפשים את הנעים הזה. אבל אם אנחנו פשוט נכיר בזה, ניתן לזה שם, ובאופן מאוד מודע נכוון את עצמנו לדרכים אחרות שלא קשורות לאוכל. זה יכול לחסוך הרבה מאוד קלוריות והרבה כאב לב ומתח אחר כך. אז זה המסר שלי אליכם. החזיקו מעמד. גם זה יעבור. לקח זמן, כנראה, יותר זמן ממה שחשבנו. אבל נורא חשוב שכל אחד מאיתנו יזכור את הדברים הטובים שיש לו בחיים. גם מי שיש לו חיים קשים, גם במשברים מאוד קשים, תמיד אפשר, אפשר למצוא את הדברים להודות עליהם. וזה באמת פשוט עניין של איפה אנחנו מחליטים לשים את הפוקוס שלנו. אז... במקום לשים את הפוקוס במזווה ובמקרר, בואו נשים את הפוקוס בדברים יעילים שבאמת יעזרו. אם אתם אהבתם את הלייב הזה, בבקשה תעשו לייק. אולי תיתנו רעיונות פה בהערות, איך, רעיונות איך להתמודד עם מתח וסטרס ופחד מהלא ידוע שלא קשור לאוכל. שאתם השתמשתם בו, וזה עזר לכם. וכמובן, שתפו ו... והרשמו לערוץ היוטיוב שלי, תעשו לייק לעמוד הפייסבוק שלי, בואו נפיץ את הבשורה, שיש דרך לחיות חיי חופש באוכל. שיהיה לכם צהריים נפלאים, ערב מקסים, כאן ציפי לבנה, להתראות בשבוע הבא, יום שלישי בשלוש וחצי. הלייב השבועי, ציפי לייב. ביי ביי.